שבעזרת השם כבר בשבוע הבא אני יכול לדבר בשמו, אבל יש ברוך הוא ייתן לו כוחות שיחזור. ויחי יעקב לארץ מצרים. יעקב חי 17 שנה, ויהיו ימי יעקב, שני חיה 7 שנים ו-40 ומאה שנה. אומרת התורה, ויחי יעקב. התורה מספרת לנו שיעקב חי. זה שהוא חי. אפילו אחרי שהוא נפטר, אומרת הגמרא, יעקב אבינו לא מת. ברור שהוא חי. מה זה ויחי יעקב בארץ מצרים? אלא ידוע, אומרים המפרשים, זה גם כתוב במדרש, שכל החיים היפים של יעקב היו 17 שנה. היו יותר, 34 שנה. למה? 17 שנולד יוסף. ועוד 17 שהוא הגיע למצרים. קרב למצרים. אז ויחי יעקב, אז זה חיים, הלא חיים יותר טובים. אבל החידוש פה הוא חידוש אחר. איפה יעקב חי? בארץ מצרים. אפילו בארץ מצרים, שהיא ארץ שפלה, ארץ שכתוב, אהובת הארץ, ורק אהובת הארץ, ארץ היא לא גושמה, אין לה בכלל גשם, לא יורד שם גשם. ולא יורד שם, אין כלום. יש שם, גדלת גם אנשים טיפשים. לא מגדלת אנשים חכמים בארץ מצרים. כי כל האנשים שם זה בני חם. אנשים שקשורים יותר לאדמה, חפשים יותר את ה... לכן הם שותים משיחור, שותים מלמטה. זה מים שמגיעים, מים תחתונים, לא מים עליונים. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. אמן. אז אומר ככה, אז אף על פי שזו ארץ כזאת קשה וארץ רעה, בכל זאת יעקב אבינו בא לשם, הוא רצה שם והרבה חיים, לא רק שהוא חי, הוא נתן גם חיים למקום. ולכן גם זה היה הפחד שלו, שלא יעשו אותו אלוה, ולכן הוא לא רצה לקבר במצרים. כי הוא השפיע, תמיד שיש מקום לא טוב, אם יש שם צדיק אחד, אז הוא עושה את כל המקום הזה לקו זכות, ודן את כולם לקו זכות. אפילו לא צריך עשרה, כמו שאברהם אבינו התפלל, לא יודע שברור להשחית בעבור עשרה, אבל צדיק כמו יעקב אבינו שנמצא בדור, עם מאימות, רשבי עליו השלום, לא נראית הקשת, ואישה לא הפילה פרי בטנה. וכמה צדיקים שהיו גם, ככה אומר, אפילו רבי שאו בן לוי, כתוב שפעם אליהו הנביא לא בא אליו, 3 ימים, שאל אותו, למה לא באת אליי? אמר, כי פה כמה פרסאות, כמה קילומטרים, היה אריה שאכל מישהו. משתחל האריה מגן החיות, ואכל מישהו. אז איפה הזכות שלך? צריך להיות זכות כמו של כהן הגדול, שאפילו אדם לא יערק ושוגג. אז יעקב אבינו שהיה בארץ מצרים, הוא זכה, זאת אומרת מצרים זכו, לקבל הגנה בזכות יעקב. אבל זה המקום שהוא חי, אף על פי שזה מצרים. הוא חס כמו שיוסף לא התקלקל ממצרים, לא פגע המידה הרעה של מצרים ביעקב. כן כתוב בתורה שאסור לחזור למצרים. והאמת, רבנו ארי כותב, שיעקב הוא ניצוץ של האדם הראשון, הוא גלגול של האדם הראשון. הוא מתקן את האדם הראשון. והאדם הראשון, הנשמות, כתוב שפרש מאשתו 130 שנה, קוף למד שנים. והנשמות שיצאו ממנו לריק, היו צריכים תיקון, ולא היה להם תיקון. אז הם נפלו, רבנו ארי כותב, בהתחלה הגיעו לדור מבול, והשחיתו שם במה, וגזל, וחמאס, כמונה ארץ חמאס. ירדו, חזרו לדור הפלגה, מה עשו? בנו בניינים, מגדלים, מגדלי טראמפ, מגדלי זה, מגדל, עשו מגדלים, ונכשלו גם. ירדו בחזרה והגיעו למצרים, אחרו למצרים, שם הם באו לבני ישראל, הנשמות האלה, בני ישראל פרו ושרצו והאמרו מאוד מאוד, ותמלא הארץ אותם, כמו שנקרא בפרשה הבאה, ונפלו הנשמות האלה לתוך בני ישראל, ובני ישראל תקנו אותם, והיה נשמות מאוד מאוד קשות. היה אחד, מיכה, שנתמחמך בבניין, הוא יצא ואתה יודע, עלה לארץ ישראל ועשה עבודה זרה, רק אחד כזה. היה לך מה זה כל הנשמות האלה שהיו שמים אותם
בבניינים. לכן זה מה שנתקן לנו ימי השובבים, אומר רבנו אריק. ימי השובבים זה ימים שאנחנו מתקנים את חטא של אדם הראשון. אז עכשיו ככה, יעקב אבינו היה במצרים, את מי הוא תיקן? את אדם הראשון. בכל זאת, ביחיד. היה לו חיים של טוב, שהוא תיקן. אז איך הוא תיקן? למה לא היה לו שם חס? אתם יודעים שעכשיו כל בן אדם, אחד נפל ועשר אגורות, הוא אומר זה תיקון. אחד הפסיד את האוטובוס, תיקון. אחד המונית לא עשה לו מונה, תיקון. כל תיקון. אז הם תיקונים. על תיקון משלמים, נכון? יש פה תיקונים. צריך לשלם, אפילו השולחים נגיד בבות למקובלים, עושה לו תיקון, מוציא כסף. תיקון מלא כסף. אז למה יעקב אבינו לא היה לו שם שום תיקון? אלא מה? יעקב אבינו תיתן אמת ליעקב. יעקב אבינו היה מידת התורה. ומי שיושב ולומד תורה כל הזמן, אז אין, אצלו, לא צריך תיקון. לא צריך כלום, למה? הוא מלא. זאת אומרת, אדם אפילו כתוב שנגזר עליו, השם הרחם, גזרות לא טובות, הוא אומר הזוהר הקדוש, והוא לא יודע, הוא הולך לזה ללמוד, נכנס לשיעור תורה, ואם הוא היה נכנס לשיעור תורה, היה צריך לשלם באותו שעה, הוא גם רפורט, גם איך תדע איזה תאונה, איזה זה, נכנס לשיעור, התורה מחכה לו. אז זה מה שקרה אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו בא למצרים, מה היה כל הזמן? זה נמת ליעקב, איש תם יושב עולים, כל הזמן הוא למד תורה. וגם במצרים, תגיד לי במצרים, הבן שלו מלך, כבר די, בזקנה, יצא לפנסיה, אין לו צרות, כתוב, ויחי יעקב, אומר המדרש, שפרח ממנו פחד עשיו, אין כבר את עשיו, צרת לבן, חמיר, הלך לו זה, צרת דינה, צרת יוסף, עכשיו נהיה שקט. מה עושה לאדם שיש לו שקט? לחופש, נכון, הולכים לג'קוזי, הולכים לזה. לא, יעקב אבינו מה עשה? ישר תורה. את יהודה שלח לפניו לעבוד גושנה. וישר ועסק בתורה. עסק בתורה ושלווה. אז זה גרם שלא היה בזמן יעקב שום שיעבוד, שום עול. מה עם ה-22 שנה שהיה יעקב של שם? עוד יותר, גם. מה עשית? היה לו מצוין. כל הזמן שיעקב אבינו ישב ולמד תורה, בוא נראה, כתוב פה, יש פה קושיה, והיו ימי יעקב, מה זה והיו ימי יעקב? והיו שני יעקב. ועוד פעם, והיו ימי יעקב, שני חייו, 7 שנים, ו-40 ומאה שנה. חוץ מזה דבר שהוא עדיין לא נפתר. וכי יעקב, מדברים פה שהוא חי. והיו ימי, אתם מדברים על ימים, אומר רבנו בכי, יש פה סיפור, ממש פעם אחת היה בספרד, היה איזה קבר, הוא הלך לבית קברות. הגיע איזה יהודי אחד בספרד, איזה עיר מסוימת, רצה לעשות מסחר. אמר, אני לא מכיר את המשפחות פה, איפה אפשר לדעת את המשפחות? אני רוצה לדעת מי גר פה, מרוקאים, פרסים, אשכנזים. איך נדע? מה כתוב על המצבות? אם זה אקשטיין או ננמה בטיטו. אז נכנס לבית הקברות, והוא רואה את המצבות, אבל על כל מצבה הוא רואה מספר של חיים. הוא חי, כתוב 12 שנה, 3 חודשים ו4 ימים וכך וכך שעות. פלא פלאות. מצבה הבאה, אדם חי 8 שנים, ו4 חודשים, וכך וכך שעות, וכך וכך שעות, וכך וכך דקות. וואו, מה השתגע, מה קרה להם פה? זה חברך קדיש הזאת. מי עושה פה את המצבות? הלך הלאה, הכי זקן שפגש היה בן 20. אז הוא טוב, אמר, זה בית כפרות של משוגעים. זה לא היה, אין דבר כזה. אנשים מתו פה בגיל 8, בגיל 2, אחד היה בן יומיים גם. גם, זה וזה. השאיר ילדים בגיל יומיים, איך יכול להיות? טוב, יצא החוצה, הוא רואה אנשים. אנשים כולם זקנים, אנשים מבוגרים, לא רואה פה איזה, כולם בפנסיה. שואל אותם, תגיד לי, מה, השתגעת, מה זה פה, את כבר, זה בן 2, זה בן 10, זה בן 8. אמרו לו, לא, אנחנו לא מחשיבים, כל אדם פה בעיר הזאת, יש לו פנקס. הוא הולך לישון, הוא רושם בפנקס, כמה שעות, הוא מסתעסק ברוחניות היום הזה. זאת אומרת, כל אחד שיקח את הפנקס באמת, הוא יראה כמה שעות היה בבית הכנסת. כמה הוא למד תורה היום? באיזה שעה הוא יצא בשחרית? יש גם שחרית מניין של פועלים, ויש גם של נהגים, ויש של טייסים.
נכון? פעם יש אחרי שטייסים, פעם הייתי בשדה דוב, בעניין לפני הנטו, וצ'יפלתי למייל, הם גמרו, לא היה כלום, נס, התפללתי איתם. לא, אז כן, אז טסתי, אני לא טסתי אף פעם לחול, פעם אחת טסתי, כבר שאלת אותי, נסעתי, נסענו למצפה רמון, ולאז המטוס צריך לנחות בחצר, ילד לבטיל. לא נחת שם, כי המזג אוויר היה טוב, אז קודם הגיע לרמון, מצפה רמון. ולמה הגיע קודם? כי איך שירדתי מצפה רמון, בדיוק התחילה התפילה. אפשר שבני אדם היה שם. אז זה היה טוב. אחרי זה, זה טוב, זה תרשום את זה, עוד מופת. אבל יש סיפורים. כל פנים, אז כל אדם יש לו כמה שעות, סך הכל, כמה הוא היה בבית הכנסת. חצי שעה בבוקר, עוד 20 דקות מלכה, ועוד 10 דקות ערבית, אז שעה וחצי. אם הוא לא הלך לשיעור, מה הוא עושה שעה? מה הוא עושה? עושה שעה! מה יהיה? אז שיעור, אז זה עוד שעה. אם הוא למד תורה, אז עוד שעה. אז יש לו 3 שעות, 4 שעות ביום, יפה. תתחיל להחשיב את זה. בשבת כפול 1,000. בשבת כאלה, שכבר שם היה עשה חשבון. גם כשהוא יושן זה כפול 1,000 שעות שינה. אז זה הכל כפול, אבל אנחנו עכשיו רושמים, פה אנחנו בעולם הזה, לא בעולם הבא. אז היו רושמים על המצבות, אדם כמה הוא ניצל בחיים שלו. אם אדם למד 2.5 שעות ביום, אז זה 10%. אז כשהוא מת בגיל 100, הוא בן 10 סך הכל. לא, הוא בן 10. אז זה מה שהיה. זאת אומרת, בנובחי, הם היו כותבים דקות. וכל אחד הלו פנקס, עושה סיכום בראש השנה. אם היה לנו כזה דבר, הוא מופיל אותו בושר, אותו קלימה, אני עובר על עצמי. וכמה זמן יש פה חיים? וזה לא נקרא חיים, למה? כי אדם שלך לפלאפל, אדם שדיבר, אדם ששמע רדיו או ישן, זה לא נקרא חיים. אז מה כן חיים? זה מה שהיה ליעקב. והיו ימי יעקב שנחייו. זאת אומרת, הימים שלו והשנים שלו היו מלאים, 7 שנים. ב-40 ומאה שנה, זה כמו בשרה, שמה כתוב? שגם, 107 ו-20 ו-100, כן? אתה הולך מהקטן לגדול, גם פה. שכל דבר מדוד מהקטן לגדול, לא משנה אם נותנים את המספר הגדול, הגנדריאוזי הזה, אלא חמצה הצד, כי הדבר הזה הוא בנוי. אז יעקב אבינו לא כתוב עליו סתם, כתוב עליו יעקב איש תם. מה זה תם? שלם. לא תמים, שלם, שלם, זאת אומרת, זה טעם, מה זה טעם שאין אצלו, לא חסר אצלו כלום. איך שתהפוך אותו, הוא שלם. הוא כל חייו, אפילו שהיה רואה צאן לבן, היה עוסק בתורה. והכל בנאמנות, גם אדם שהולך לעבודה, אם הוא עובד בנאמנות והוא עושה את העבודה שלו, נחשב לו הדבר הזה ב-100%, הוא מנצל את הזמן שלו. אבל אם הוא לא מנצל את הזמן, הוא לא בנאמנות, או שהוא סתם ישן, או שהוא חולם, או שהוא לא עובד, אז זה גם סתם, הכל פה מתבזבז. לכן כתוב על רבי אליעזר הגדול, שמה הוא היה? שהוא היה, שמת רבי אליעזר, אמרנו פה, נגנס ספר תורה. רבי אליעזר הגדול מה אומר על עצמו? שאלו אותו פעם 30 שאלות, בהלכות... ולכות סוכה, איך אומרת אמרה בסוכה? 18 אמר להם, שמעתי, 12 אמר, לא שמעתי, שומעים הפוך. אמרו לו, מה שאתה שומע, אתה אומר, שאתה שלא שומע, לא אמרת. ממי שמעת? מרבי חלב בן זכאי, היה רבו. אמר להם, רבי אליעזר הגדול, איך אתם אומרים ככה? אני מימי לא קדמני אדם לבית המדרש, אני באתי ראשון ויצאתי אחרון, ולא שחתי שיחה בטלה, ולא אכלתי ולא ישנתי, מה זה קורה? הוא אומר על עצמו כזה, הספד ארוך. אלא מה? ואני מזה הרבי אליעזר הגדול, בגיל 28, סך הכל. הגיע לבית הכנסת, לבית המדרש הרבי חנן בן זכאי, ואפילו לא ידע לקרוא, היה בחור, וכל שבוע היה עומד הלכה אחת רק. היה חוזר אליו, וחוזר אליו, ראו אותו רבי אליעזר בוכה, אמר בוא הנה, עוד הלכה. עד שנהיה החכם הכי גדול. תראו מה זה, השקיע והשקיע והשקיע. אז מה כתוב עליו? אבל אני שאלה. מה, רגע? כי אני בלילות לא יכול לישון. אתה לא יכול לישון בלילה מהשאלה? כן. מה השאלה? היה שאלה ככה. יעקב אבינו בוא עצם דובר חביק. תראו מה הוא חושב בלילה. הוא לא יכול לישון? השאלות על יעקב אבינו ועל יוסף. על מה ילד? נגמר כבר. כן. אז בשביל מה הוא סובב בנסיים, התאמה, לא חזר בחזרה. יקר את זה יוסף, תחזור בחזרה, יוסף חביק שולח לך אוכל, הכל.
גם גזר, גם זהב. שאלה חזקה, שואל שמאי, למה יעקב אבינו נשאר במצרים? שואל מה? לא, הוא שואל שאלה חזקה, הוא אומר ככה, לך תראה את יוסף, הוא אומר, לך ואין לו בטר יממות. ראית אותו, חזק וברוך, שב חודש, עוד שמיים. תחזור, איך לא הסבא לא מגיע לפעמים מניו יורק, הוא מבקר. אז היה רב, נגמר הרב חיי שנתיים, אחרי שלוש, אחרי שבע, אתה יודע מה, חוזר לשבע שנים, אני נשאר שבע שנים שם, חוזר, וחוזר. למה צריך לרדת וזה לבקש ולהשביע את יוסף, יש פה... אלא מה, דבר פשוט, מי אמר לו שירד למצרים? קדוש ברוך הוא. למה? כי השעבוד, זה שיעקב ישב במצרים, הוא לא ניזוק, והוא לא נטמא מטומאת מצרים, זה מה שאמרנו, ויחי יעקב, הוא חי שם, וכמו ה... וכל זמן שהצדיק חי, והוא באמת צדיק, הוא לא נפגע מהסביבה, הוא לא נפגע מהטומאה של מצרים. מתי הוא פחד שהוא ייפגע? שהוא נפטר. לכן הוא אומר, אני לא רוצה, אל נא תקברני במצרים. למה? כי המקום הזה הוא מקום טמא. עוד מעט נראה, כתוב, אומרים המקובלים. לא רק בגלל שזה ירבת הארץ, כתוב, כל חוץ לארץ זה טמא. אדם שמת בחוץ לארץ, אסור שנחבר שם, אז אם הוא היה צדיק גמור, אני אומר את זה, החסד לאברהם, לרבי אברהם אזולאי. אם הוא צדיק גמור, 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 אז הוא לוקה רק בגוף. העצמות שלו עולים. אפשר להעלות את העצמות שלו אחרי שיתקל לבשר. אבל מה? טומאה ששורה לו על הגוף. למה? כי הבן אדם הזה חי בחוץ לארץ, מה הוא עשה? הוא נהנה ממה? מהפירות של חוץ לארץ. הוא אכל מהלחם של חוץ לארץ. הוא שתה מים של חוץ לארץ. הבשר שלו זה בשר של חול. וזה שייך לשרים החיצוניים. זה לא שייך לקדוש ברוך הוא. פה בארץ ישראל, אנחנו VIP. אתה כמה שווה פה דירה? איך את כל הדירות וחול, לא שווה פה חדר בבוכרים. למה? פה זה מקום שעיני השם אלוהיך הבא, מראשית שנה עד אחרית שנה. איזה מענה יש פה בארץ ישראל? אז יעקב אבינו על פי גזירת הכתוב ירד, והתחיל, הורידו לילדים שלו כבר את השעבוד. אז התחיל לרדת. המונה דופק, מאז שירדו בני ישראל למצרים. אז כבר ירד לנו, וחיו ברווח, לא חיו בצער. אז זה כבר טוב. אז זה היה מיתוק של הדין. אבל יעקב אבינו שנפטר, הוא אמר, זהו, אני יכול, שהוא חרי שהוא ייפטר, הוא לא יכול להיות פה רגע אחד. ולכן הוא משביע את הבן שלו, אומר לו, עד כדי... אל נא תקברני במצרים, אל תנא זה לשון בקשה גם. הוא אמר לו, ואם לא, אתה לא שומע לי, הוא מת עכשיו, עד כדי כך. הוא הולך למות מיד. ולמה? כי מצרים זה מלא עבודה זרה. וכתוב שהוא פחד שעשו אותו אלוה. שאחרי זה יבואו לקבר שלו, עשו שם אלוה. פחד להיות בבא. היום כל דבר הזה, כל אחד כבר רוצה ש... מי לא רוצה שעשו... ועשו אותו אחרי המאה ה-20 שלו, איזה בבא גדול. כותבים על הגמל לא עושים, איזה הסעות ואיזה זה. לא חסר, נכון? אז זה יעקב, אבינו פחד מזה. מה היה איש אמת? תיתן אמת ליעקב. ישר חזר למערת המכפלה. לכן, טוב ששאלת את השאלה הזאת. אז זהו. אז זה היו ימי יעקב. ימי יעקב זה ימים שהם מלאים. עכשיו הפרשה הזאת היא פרשה סתומה. תמיד יש לנו רווח של 9 אותיות, נכון? בין פרשה לפרשה. פה הפרשה סתומה, אז רש"י אומר, למה? שלפי שרצה, שנפטר יעקב אבינו, נסתמו עיניהם של ישראל. בגלל מה? צרת השעבוד. איזה צרת השעבוד? כבר לא התחיל השעבוד. היה פה שעבוד? שאלת, זה גם מתקשר למה שדיברנו מקודם. הרי הם הגיעו למצרים, הם ישבו שם ויחזו בה, ישבו בארץ גושן ויפרו והרבו מאוד. היה שם קניונים של יהודים, היה שם הכל, רק יהודים. היית הולך בארץ גושן, איך אומר, 100 שערים. הכל כולם שם יהודים צדיקים, מה קרה? אלא מה? כתוב שבכל זאת, המקום הזה הוא מקום טמא. מקום שמשפיע. נכון שיעקב אבינו היה חי, לא קרה כלום, לא נפגעו רוחנית, אבל ברגע שיעקב אבינו הסתלק, התחיל הקליפה והיצר הרע, וטומאת ארץ מצרים התחילה להשתלט גם על היהודים. נהיה לנו שיעבוד רוחני.
אז זה נקרא, נסתמו עיניהם מצעד השעבוד. שעבוד לא מתחיל, שעבוד פיזי. שעבוד פיזי הוא בא לתקן את השעבוד הרוחני שקרה. למשל, שם הלכם, תקחו את אירופה. כמה יהודים נטמעו בין הגויים, כמה למדו ממעשיהם, כמה זה. הגיע שעבוד אחר שמתקן את מה שהיה. זה לא פשוט. זה עושים תיקון, אמרנו על תיקונים. אז גם פה, התחיל להיות שעבוד, שעבוד רוחני, ואז הגיע אחרי שיוסף נפטר, ואחרי שלוי נפטר, אז מה קרה? אז התחיל מלך חדש המצרים בשבוע הבא, בעזרת השם. שבעזרת השם שאבא יבוא, יספר לכם שם. אז זה העניין. אז התחילו לשם גם. עוד דבר, כתוב שביקש לגלות את הקץ, ונסתם, נסתם ממנו. אז זה שהמדרש אומר, מי נסתם? נסתם ממשה רבנו. מי כתב את הפרשה הזאת? משה רבנו. הוא בא, אחי יעקב, רצה לעשות הפסק. יש פה עכשיו את כל היסודות. משה רבנו רצה לדעת קץ המשיח, נכון? את אומרת כי יבוא שילה, לא, זה כתוב פה, אבל כתוב שמשה רבנו אמר, כי יום נקם בליבי. רצה לראות מתי הקדוש ברוך הוא יעשה נקמה בגויים, חיפר אדמתו עמו, מתי, איזה שנה זה יהיה, מה יקרה, איפה? הסתתמו אליו גם. הקדוש ברוך הוא לא מגלה את הקץ, אפילו משה רבנו. כל שכן לא לכל אלה, תדבר פה, שיושבים אומרים לך, מוצאים אלונים, אוטיסטים או כל מיני כאלה, כותבים לך, כל אחד, איזה כוכב אמור להגיע, איזה כוכבים, איזה... ומה צריך לקרוא? אנחנו רואים את העלונים האלה, כמה שנים יש את זה פה? 30 שנה, נכון. סיפורים. אז זהו. אז אין, קץ נסתם. הקדוש ברוך הוא לא מגלה את הקץ. ותמיד שיש, פעם אפילו בן איש חי על המשלום, טנדרה, שזה שמעתי מאבא שיהיה בריא, שסבא סיפר לו, שהיה בשנת תפרש סמך וו. יכול להיות? כן, הוא נפטר בסמך ת' תפריש סמך פעם, הוא ככה, אלף השישית, כן. במאה השישית, ב-66 שנה, שש, שש, שש. אז אם כן, זה כזה יפה, והגאולה מגיעה ביסוד. אז זה בא המשיח. נהיה בעלה. זאת אומרת, אצל העיראקים כולם התחילו למכור. מכרו את הבתים, ניסו למכור בתים, אבל אמרו להם, מה, אתם תלכו, לא צריך, אתם תמכרו את הבתים, אנחנו ניקח את זה. אמרו, התחילו למכור הכל, ולא הלכו לעבודה, ולא הלכו כלום, ויאללה. ויש לך אלה שהמצב ככה, עמד בבית הכנסת ואמר להם, אני נשבע לכם, אני אומר לכם, בתף ריסה רבה, ולא יבוא משיח. סיכו להשתגע. אין, אף אחד לא ידע את הקץ. עכשיו כל מיני בעיות נותנים את הקץ, ולפעמים עושים יותר גרוע. טיפה חוכם שחשבי קצין, נצאו שם הגמרא למה? כי הם דוחים את הקץ. אומרים לך, יבוא, בגלל שהם אמרו יבוא, מתעוררים דינים ודוחים דווקא את המשיח. לכן עדיף לא לדבר. נכון? עדיף לא לדבר. אז זהו, אז זה עוד דבר. ועוד דבר כתוב, המדרש אומר, יקר בעיני אדוני המפתח לחסידיו. הקדוש ברוך הוא לא רוצה לפרסם את המיטה של הצדיק. לכן הוא יחביא את זה. זה כמו מערת המכפלה, מערה כפולה. מחביאים שם את הנפטרים. אנחנו... הם שומרים על כבודם, על כבוד המת. הרבה מכבוד המת נלמד גם בפרשה, והרבה מהלכות אבלות, אבלות גם בפרשה הזאת. טוב, נמשיך. ויקרא לבנו ליוסף. למה קרא דווקא ליוסף? לא צריך לקרוא, ככה יוסף צוואה, שיקרא ליהודה, שהוא מארגן את המשפחה, והוא... את יהודה שלח לאורות, שמה מלך. זה, יוסף, בסדר, שפסיק רשיונות, ביוקרטיה וזה, אבל מי צריך לארגן את ה... באמת את הכל? יהודה, נשימש אותו כל הזמן. למה דווקא ליוסף אלא מי היה חבותה של יעקב אבינו מאיר שהוא לומד איתו תורה? יוסף הצדיק. הוא היה את העגלות, ותחי רוח יעקב אביהם. מתי הוא חי? כשהוא לומד תורה, יעקב חי. לכן, 17 שנה הוא חי, לא התקנה, אני מיוסף, היה לומד איתו תורה. עוד 17 שנה, במצרים, גם דרך תורה. הקשר של יעקב אבינו זה רק תורה. אז ותחי רוח יעקב אבינו מתי? כשהוא ראה את מה? את העגלות. למה תחי רוח יעקב אבינו? מה, הם שקרים? אתם פעם ראיתם שמישהו מתעלל באיזה זקן, אומר לו, הבן שלך, זה שם הרחם, זה...
שרק תבוא על זה בבית משפט, נכון? שרק פיצויים, אז קוראים לאיזה זקן אחד, אומרים לו, מזכירים לו איזה ילד שהיה לו לפני כך וכך שנים, ואומרים לו, אתה יודע, 22, הוא חי. אז הוא פגוע בזה. והוא לא ימין להם. הוא היה פוג לבוקר, לא ימין להם. למה לא להאמין? מה, שקעים? עשו לי, זה דבר מאוד עדין. אלא מה, יעקב אבינו לא ידע עם יוסף, צדיק, זה מצרים, זה רבת הארץ, אמרנו, זה מקום קשה. מקום שהוא טמא. אבל שהוא ראה את העגלות, ואיזה עגלות? לא העגלות ששלחת, הרי גם פרעה שלח עגלות. ובעגל אומר, המדרש בעגלות של פרעה, אין עבודה זרה. יש שם הלכת ידע, כל מיני צלבים, או תמונות, או דמויות, אני יודע מה, של... פוטין. של פוטין, של סינדרלה. כל מיני דברים של ילדי, ילדי, כל מיני מותגים. אז זה, יהודה לא הביא. מה הוא הביא לו? איזה עגלות? שיוסף שלח. מה, לפורים אומר, בכלל לא היה עגלות. מה זה היה? תגיד, מה זה היה? מכוניות? טוב, מה? זה היה זכר לעגלה ערופה, יפה. לכן, אז יעקב אבינו רצה מיוסף רק תורה. אז לכן, בגלל שיעקב לומד תורה, עם יוסף הוא קורא ליוסף. למה? תראו לכם. שאין שלטון ביום המוות, ואין משלחת לתוכחה. פסוק. אדם שהולך לעולמו, ידוע המשל, מה שאומרים בעלי המוסר, שאדם שהיה לו משפט, וכולם אמרו לו, בואו לנחם אותו, אחד אמר לו, ילווה אותו, עד האוטובוס. השני אמר לו, ייקח אותו, לפני בית המשפט. השני שלישי אמר לו, הוא יבוא וישב. ומה עם כל המשפחה? אמרו, ישבו בחוץ, לא יודעים מה יהיה. התחיל לבכות, מה, נשקעתי בכם, וכמה עשיתי לכם, וכמה וכמה, וככה אתם עושים לי. אז כמה הדבר הזה? ככה אתם מתנהגים איתי, והוא בכל זאת המשיך לבכות עד שהגיע בן אדם מאוד ישמע. אני אביא לך, כלומר, בית משפט, חופשת מחלה. אתה לא תבוא לדיון, נגיד שאתה חולה, ואני עורך דין חשוב, אני אדון במקומך. זה היה מבסוט, והלך בדן במקומו ועשה לו הכל, וזה יצא, הוציא אותו זכאי. אבל זה אותו דבר, אדם יש לו השקיע בילדים שלו, משקיע במה לו? קנה בית, בנה. רב עם קבלנים, רב עם העירייה, משפטים, מה לא? שאשתו תהיה מבסוט. וזה הלך כנעלה, וראית שתי מגדלים בתל אביב. גדולים, מענייני היהלומים, נכון? מי צריך את היהלומים האלה? ראית פעם פה מישהו במוסאי הולך עם איזה טבעת יהלום? אין לנו. זה הולכים אנשים של העשירים. כל המגדל הזה של נשים, כן? והם עדיין הם לא מבסוטים. אז האדם משקיע הכל, אז הוא משקיע באשתו, משקיע בילדים, משקיע בכל. בסוף אף אחד לא הולך איתו לבית משפט. מי הולך איתו? זה עורך דין. מי זה עורך דין? זה התורה ומצוות ומעשים טובים. לכן למי יעקב, יוסף, למי יעקב קורא? זה יוסף. שיוסף עוסק בתורה. טוב, ויקרבו, בואו נמשיך הלאה. ויקרבו ימי ישראל למות. אז יש פה שאלה, מה זה ויקרבו ימי ישראל למות? הרי יעקב אבינו לא מת. נכון, אתם מכירים את הסיפור על רבי חי טייב, לא מת. לא מכירים, נכון? לא, לא מכירים. מה אתה שוקר? אתה לא טוניסאי. רבי חי טייב, כשהוא נפטר בטוניס, אז זה שהכוון היה עושה את המצבות, היה חוקק על המצבות, זה היה תמים. אז הוא כתב, כאן נטמן, פה נטמן, רבי חי טייב, עכשיו במקום לכתוב נפטר, מת, מת ביום זה בשביל. זהו. זה בא אליו בחלום, אמר לו, זו, כתבת מת, אני מתבייש, אני לא אומר, אני חי, אמר לו, אתה נפטרת, אני קברתי אותך. אמר לו, אתה לא יודע שהצדיקים לא נקראים, צדיקים הם את הטעם, והם חיים. זה מה עשה, הלך למחורת, הוסיף שמה, כמו שעושים עם וי כזה, יהיה, יעקב חי טייב, לא מת, לא מת. זה מעשה שהיה. אז אותו דבר, הוא שואל את הגמרא, למה אתה אומר יעקב אבינו לא מת? וחינם, חנתו חנתיה, סבדו סבדניה, כמה באו והספידו את יעקב וחנתו אותו, איך אתה אומר שהוא לא מת? אלא אומרת הגמרא, מה הכוונה, מה שיעקב אבינו, מה זרעו בחיים? עפו בחיים. בסדר, אז כל בן אדם משאיר זרע, מה אתה אומר? כל האנשים לא מתו. אלא איזה חיים? איזה חיים? חיים זה תורה. התורה נקראת חיים. חיים אלו מוצאיהם. עץ חיים היא למחזיקים בה.
מה יעקב סמל? סמל התורה. זה יעקב אבינו עמוד התורה. מה הוא רוצה מאיתנו? שנלמד תורה. עד יום המיתה. כתוב על זיבונם וטרייתם. עד שלוקחים את הבן אדם למות, צריך לשבת כל הזמן ולעסוק בתורה. כי כל דקה חשובה. היה רבי אפרים אנקאווה, היה בדין, מגיע ממרוקו, היה חבר של הסבא שלי עליו השלום. סבא שלי רבי סלמן מוצפי, שבמוצאי שבת, להזכרה שלו. במוצאי שבת יש גם ביזדים, עושים הזכרה לסבא, דברת השם. הרבה פה שאלו, אני שאלת רבים, האם עושים הזכרה לסבא אז לצד? כן, עושים הזכרה, וזאת השם קוראים גם שמור אבא שיבוא גם, להשתתף, אז תוכלו לראות אותו שם גם. ביזדים בשעה 10:30 בערך, 10:15, אחרי השיעור של הרב יצחק יוסף, הראשון לציון. אחרי השיעור של מרן הראשון לציון. עד התפילה בבוקר, אני לא מבטיח. אנשים יש שם, עכשיו 7:30, אנשים יושבים. אתה רוצה את הבוקר? אתה יודע מה יצא בבוקר? יהיה השן. פה השדים של השן. זה לא הולך ככה, לא תמיד אפשר עד הבוקר. פעם, אספר לך סיפור מהסבא, זה סיפר לי אבא שיבוא. אמר הסבא, הלילה, מה זה נקרא ליל שימורים? איזה ליל עושים משמר? אנחנו יודעים ליל שבועות, שנה רבה. נמלמים בסוכה, ולפעמים בליל שישי, הבחורים הצעירים הולכים לאכול צ'ונט, ושוב לומדים בלילה. אבל בדרך כלל, מה זה? ליל שבועות. זאת אומרת, הלילה שהכי מדאורייתא צריך לעשות בו שימורים, ליל הסדר. אמר את זה בבית הכנסת, אז כל האנשים התלהבו, אמרו, אנחנו נעשה פה ליל הסדר, אני רק אם אתם גומרים ליל הסדר, אני יודע, אין להם. שעה 9:30, 10:00 כבר בחוץ. אז המשימה אמרה להם לפני חצות, תבואו כולם בחצות, באים לבית הכנסת, עשו שתי מים, ונלמד כל הלילה בסיפורי יציאת מצרים. אפשר גם ללמוד רמב"ם, הלכות קורבן פסח. אז באו כולם, וישבו שם בבית הכנסת, וסיפר לי אבא שלי, ממש הוא בא, הוא היה בן סך הכל ילד בן 5-6. ככה מלא, אבל מה? אנשים שתו ארבע כוסות. אנשים עייפים, עבדו קשה לפסח. אז כל העייפות, אתה רואה אנשים נרדמים בבית הכנסת, בליל שבת בשיר השירים. כולם ישנים. למה? זהו. רצו כל היום שישי, כלומר יום חמישי רצים, כן. עשו ספונג'ה וקנו, ובישלו, וצעקו, וצפחו, וטבלו, וטעמו מהאוכל והכל, והגיעו לבית הכנסת, אני השקט. הרב מתחיל לדרוש כולם ישנים. כי זה נפילה, יש נפילה של הסוכר. אז גם שם קרה ככה. אמר אבא, אחרי שעה, אתה רואה כמה אנשים ישנים, יש ספסלים מרופדים, בואו נכניס לו אחד. ככה עיקריות, שבבלים. אנשים ישבו, זה 50 איש, דמים, אחד אחרי השני נופלים. תקן, הוא אומר, בשעה 3, הוא רואה את הסבא, עליו השלום, מתנמנם גם, הוא קורא, מתנמנם את עצמו בכוח. אז אבא מסתובב בבית הכנסת, הוא רואה את כולם ישנים. הוא אומר, מה יהיה אם יבואו פתאום פדיון, יודע מה, ילד, תחיל לפחד, הוא רואה כולם ישנים. הוא אומר, אחרי חצי שעה נפתחו, אז תחת הדלת נכנסו כמה עיראקים זקנים. שלחו לשם ב-9 בערב. מה אתה יודע, מג'נין? מה קרה פה? כולם משוגעים? בואו לישון פה לכנסת בערב, בסדר? לשנה אחרת כבר לא קבעו את זה. כי קשה. אז גם פה, מי שיכול, שילמד כל הלילה וכל הלילה. וגם שילמד ביום. טוב, עוד דבר. היו באים מחוץ לעיר. באים מחוץ לעיר. כן, אבל עד שעה 1-2 בלילה. 2, בסדר, מספיק. עוד דבר. משהו יהיו נשמע לסבא? כן, עוד מעט לדבר, כמה דקות. ויקריבו ימי ישראל למות, אז אמרנו איך למות, הרי הוא לא מת. אבל מה זרעו בחיים? עפו בחיים. אלא מה, באמת, מה מת אצל יעקב אבינו? הימים. הימים שלו היו חשובים, השעות שהוא היה יושב לומד תורה, זה מת. הוא, אחרי שהוא עלה לעולם העליון, הוא חי. והוא חי איתנו עד היום. כל מי שלומד תורה, אלוהי יעקב בעזרו. אלוהי יעקב. בא לבית הכנסת, במקום קבוע, יושב ולומד, עושה כבר תורה, מתפלל בזמן, אלוהי יעקב ועזרו, נקרא איש תם, איש שלם, יושב אוהלים. אחד שהוא, כמו אמרנו רבי אליעזר הגדול, שלא פספס לו, בא רבה ראשון לבית הכנסת ויצא אחרון. לכן הלכה, אתה צריך להיות כמותו, כי הוא המתמיד הכי גדול. לכן נקרא רבי אליעזר הגדול בורסות, שלום הבית טיפה, למה? כי כתוב, כשנפטר רבי אליעזר הגדול, מה אמרו עליו? זה היה ניצוץ כזה.
כתוב שנגנה ספר תורה. עוד דבר כתוב, כתוב על רבי אליעזר הגדול, שנכנסו את המדינה ובקרוב אמרו לו שספר תורה שרוי בצער, נמרים שתי זרועותיו, אמרו לכם שתי זרועותיו כי יש שני ספרי תורה. למה ספר תורה? ספר תורה אם חסר בו עוד, פסול. רבי אליעזר הגדול, בורסות שלנו מהווה טיפה, אם חסר בו עוד, הוא כבר לא ספר תורה. הוא היה תורה שלמה. אותו דבר, יעקב אבינו, תורה שלמה. משה רבנו, תורה שלמה, שאין בה, ורבי עקיבא גם. זאת אומרת, זה שלמות, שלמות, שלמות בתורה בלי שום רבב. לכן, מה מת אצל יעקב אבינו? זה שהוא הפסיק לחיות איתנו. אז ימי ישראל למות, אבל הוא עצמו לא מת. ולכן, זה מה שכתוב, שהגאון מווילנה גם, עליו השלום, לפני שהוא נפטר, נפטר בכל המועד של סוכות, התחיל לבכות, אמרו לו, תלידה, מה אתה בוכה? ראים את הציציות שלו, והיה מנשק את הציציות, הוא אומר, עוד כמה שעות, מוכן לשלם את כל מה שיש לו בעולם, את העולם הבא. כל העולם, מוותר על כל העולם הבא שלו, בשביל לקיים את המצווה הזאת של ציצית עוד רגע אחד. אתם לא יודעים מה זה מצוות הסדר הביתה. אז זה נקרא שבמתים חופשי, וזה מה שהיה קשה ליעקב אבינו. ולכן הוא אמר, לא עשית עמדי חסד ואמת. מה זה חסד ואמת? שתי מידות. חסד ואמת. איפה מצאנו פסוק חסד ואמת? מכירים בתהילים. חסד ואמת נפגשו. צדק ושלום. משל. אז זה חסד ואמת. אז גם פה. ויקרבו, אז חסד ואמת, עשה עמדי חסד ואמת, אל נא תקברני במצרים. למה חסד ואמת? כי כתוב שמשה רבנו הוא גם מידת האמת, מידה של תורה, נכון? נצח לתור. לא, משה רבנו. והאמון הכהן מהו? חסד. איש חסידיך, הכהנים הם בחסד. איפה הם נפגשו שניהם? במדבר, מחוץ למצרים, הקדוש ברוך הוא אומר לאהרון, הנה משה רבנו בא, צא לקראתו. אז הוא הלך לקראתו להר פור, הוא יצא לקראתו למדבר. למה? במצרים חסד ואמת לא נפגשים. יש קצר, זה מינוס, איפה החשמלאי שלנו? תאר אותו. חסד ואמת זה לא הולך במצרים. שמה או זה או זה, זה לא... כל המחיקים שם, שקרנים, לא יכולים... אז איפה יש חסד ואמת? אמרנו, תיקח אותי ממצרים, כי אני לא יכול להפגיש את החסד עם האמת. או יעקב אבינו האמת. אז חסד תיקח אותי לאיפה? למערת המכפלה. שם לאברהם אבינו לסבא שלי, שהוא איש החסד, אברהם איש החסד, ושם הוא יהיה עם אברהם אבינו ביחד. לכן, משה ואהרון גם לא נפגשו, אמרנו, במצרים. ועוד דבר, אומר יעקב אבינו, מני בבואי מפדן, מתה עליי יחד, מה זה בבואי מפדן הרם? אומר רבנו ארי, כמה גימטריה של רחל? 238. יפה, כמה גימטריה של דמעה? יפה, פעמיים דמעה, 238. גם עוד דבר, בדרך זה 226. תוסיף את זה עוד 12, 12 שבטים, שיצאו, בית שבטים שיצאו מארץ ישראל, הלכו לגלות, אפילו בסנחריה, אפילו עשרת השבטים, הם עברו דרך בית לחם. דרך רחלים האלה, שהיא מבקה על בניה, לא דווקא על הבנים שלה, על יוסף ועל בנימין, ושם על כל עם ישראל, כל בני יעקב, נחשבים בנים של רחל גם. אז רחל אבינו מבקה על בניה, וזה פעמיים דימה, לכן זה 238. גם נדרך בדרך זה גם 238, וגם רחל. אז אומר לו, זה מה זה כתב רבנו ארי, אומר יעקב אבינו, אני מפועים פדן הרם, ידע לך זה על פי ציווי המקום. לא היה שייך להשאות את הקבורה שלה אפילו רגע אחד. רגע אחד לא נשאר את הקבורה שלה. למה שתקבר בדרך, בדרך אפרת, בבית לחם, עדיין לפני שיגיע למנוחה ולנחלה, ועוד לפני שהוא הספיק לקבור אותה במעת המכפלה. לכן רואים פה גם שאדם צריך, אף על פי שהוא אבא שלו, של יוסף, והוא לא חייב לו דוח, אבל תמיד כתוב שהצדיקים שלא משאירים, כתוב, וחנה שאומרת לאלי שהיא לא שיקורה. למה את צריכה להתנצל? אלא תמיד הצדיק צריך להגיד
שלא תחשוד לרגע חס ושלום, להיות ישרים כלפי האמת, כי זה האמת. ולכן אמר לו יעקב אבינו, אל תקפיד שנקברה בדרך, כי זה לפי ציווי המקום. טוב, אחרי זה אמר לו, מי אלה? הביא לו את הפנים לברך, אז מה הוא אמר לו? וקח את שני בנם, אמו את מנשה ואת אפרים. אלה, יעקב אומר לו, בלך יוסף בא אליך, ותחזק ישראל ושם. אחרי זה שהוא מדבר איתו, הוא אומר לו, מי אלה? אז הוא אומר לו, בניים. הוא אומר, השם, מה זה מי אלה? מה היה הבעיה? הבעיה שהוא ראה שיצא מזה, ירובעם. ויוצא מזה, אתה אומר, ירובעם ואחר, ויהוא. ממנשה יצא. ירובעם ואחר באו מאפרים. יהוא הגיע ממנשה. יהוא בנה. ירובעם. לא, בואו נקרא לכם ראשי. לפי שעתיד ירובעם ואחריו לצאת מאפרים. ירובעם ומנשה. טוב, אז מה העניין? אז מה, למה ככה הקשר לו? אמרנו לו, אולי אתה באת פה. אז מה כתוב שמה יוסף הוציא לו? אתה כתובה. כן. מה, יש כתובה. מה עוזר הכתובה? יש פה ילדים שצמאים רשעים. מה יעקב אבינו שאל ומה יוסף ענה לו? יעקב אבינו שאל, אמרו לו, אז איך אתה... אתה מביא לי עכשיו פה ילדים, אולי זה מגיע מיפת תואר. יש את יפת תואר, מה קורה לה? ואין צורר? אז אם כן, אתה באת פה למצרים, ופה באת בשביה. אולי שבית פה מהשביה, כנראה לעשות תיקונים, הבאת איזה אישה. אמרו לו, לא, זה בעיה צדדית מה שקורה פה. מה שצריך להיות איתם זה לא קשור. כתבו לו ככם נעליים עבריכם. כתוב שבני ישראל קדו מזוקן, ולכן מישהו לא ראה, היה צריך לנשק אותם, לחבק אותם. אותו דבר גם יצחק. יצחק שברך את יעקב, הוא גם לא ראה. הוא לא היה רואה. אז מה הוא ביקש? אחרי שהוא מש אותו, הוא גם נשק אותו. הוא ממש אותו וחיבק אותו. למה? כדי שהברכה תחול. לכן, אנחנו עומדים, אדם מחפש ברכות היום, נכון? מחפשים הרבה ברכות. ברכה הכי גדולה, בבוקר מכת כהנים. יכול להיות כהן שהוא לא אדם הארץ, עומד פה במוסך, תמיד חכם, מקבל ממנו ברכה. הרב הכי גדול מקבל ממנו ברכה, ברכת כהנים. ברכת כהנים חשובה מאוד, היא מדאורייתא. כי הברכה עוברת דרך הכהנים, אז דרך הם, אז הם ממש פורסים את הידיים. הם עושים גם מעשים שמושכים אחריהם את השפע ואת הברכה. אז גם פה יעקב אבינו רצה לעשות, לכן הוא נשק אותו. אחרי זה עוד דבר, נסיים בעניינים של יעקב. ויקרא יעקב וכולי, אז הוא אוסף את כולם. מה הוא אומר להם? יאספו, יקפצו. פעמיים. פעמיים יאספו, קפצו, אומר המדרש, שפעמיים, שבשתי מילים שאומר יעקב, ויאספו ויקפצו, הוא קיבץ אותם גם מגלות של בית ראשון, וגם בבית שני. יקפצו ויאספו, זה היה בבית ראשון. אז מי אסף אותם שמה? בא שמה עזרא וצעק, ובאו שמה ודרשו להם שיעלו, אספו. זה לא היה בעיה. ויאסוף אותם מבבל, מפרס קצת, תבואו. ויאסוף. היה תחנת הים היאסף. אבל בגלות השנייה צריך לקבץ. זה לא פשוט. זה כבר לא להביא ממקום אחד. מהמזרח התיכון, אלא צריך להביא, לגרוזיה, לרוסיה, לאוסטרליה, צריך לקבץ יהודים, נכון? אז מי מקבץ אותם? המילים של יעקב, יעשו ויקבצו מגלות בבל, מגלות אדום שהיא יותר קשה, כי יותר מפוזרים בגלות אדום. יש אנשים באמריקה, יש בטקסס, בהרבה מקומות יהודים, צריך לקבץ אותם. מי עושה את זה? יקבצו, מי מקבץ את חי ישראל? מכאן חי ישראל זה המשיח. לכן אומר לו, איך תאספו? עוד דבר אומר המדרש. אומר המדרש, אתם רוצים באמת ישועה, יאספו. אתם רוצים ישועה, אתם רוצים לקדוש ברוך הוא ישמע את התפילות שלנו, יקפצו. שיש צרה ליעקב, וצרה היא ליעקב, מה תעשו? תאספו. תעשו אסיפה, אסיפת חירום. תתקפצו לבית הכנסת, עשרה. לכן כל הזמן צריך להיות עשרה יהודים. אתה עושה מניין, יש מניינים יפים, לפעמים יוצא לך במניין, אתה רואה את כל צבעי הקשת. יש בחור אחד חסיד,
אחד איטאי, אחד ספרדי, אחד ככה, אחד אני יודע מה, אחד נפל עכשיו מהמטוס עם קורת טמבל, אחד עם כיפה כזאת, ושני עם כיפה יותר כזאת, אחד שם כיפה עכשיו, אבל יעזור לו לצרף לבניין, הוא בדרך כלל לא מתפלל. אז זה אוספים את עם ישראל. אנחנו צריכים לאסוף ולקבץ. טוב, אחרי זה הוא אומר להם, אז הוא אמר לראובן, בגמרא אמר לך ראובן, מה זה פחז כמיים? אז יש שם רבי אליעזר אומר, זה כמו אמא פזיזה, פסטה, כזה חפתה, זלתה. הראשון אומר, זה פסרת, עברת על דעת חטאת, זנית, אכלת, כמו ויחל משה, זרחת תפילתך. הרבן גמליאל אומר, אנחנו צריכים למודעי. עדיין צריכים אנו למודעי. מי זה רבי אליעזר המודעי? אומר רבי אליעזר המודעי. אומר, ירדת מהחטא. כתוב שראובן לא חטא, לפי שיטתו, מי שאומר ראובן חטא טועה, אז פרחה החטא ממך, ברח ממך החטא. טוב, זה פרשת מלאכתו, כך כתוב שם בגמרא בשבת דף נ"ה. טוב, כעלית וכו'. טוב, אחרי זה כתוב עוד דבר, שיהודה רצה לברוח, ראה שככה הוא מוכיח גם, את שמעון ולוי, כלי חמאס מחורותיהם, איך זה? אז מה? אז אמר יהודה, אני לא רוצה ככה. הוא דרך אותם. חלקם ביעקב, שם את שמעון בשתי מקומות. שמעון איפה יושב? על הגבולות. שמעון יושב בגבול הדרומי. הוא היה חזק מאוד. שם מי ישב לידו? עשיו. בארץ אדום. השטח של שמעון בתנ"ך, זה יוצא כל הגבול של מי ירוחם, היום זה פריפריה, פעם זה היה משהו חזק. ומצפה רמון שם עד המכתש, זה הגבול של ארץ ישראל. לא בטבחתי, מה תגיד, יש שם אנשים חכמים ונבונים, החוכמה בדרום. ובואו, עכשיו שמעו אותך, תראה מה יהיה. נציע לך, אל תבוא לפה שבוע הבא, חפשו לך פה. אז שמה, אתה שומע? שמה יושב שמעון. מדבר יהודה, כל מדבר יהודה זה חלק של יהודה. שמעון גובל ליהודה שהוא יושב על רמון. רמון זה רימון. ועוד דבר, ברך את מי? את לוי, שלוי מה יהיה? מורה הוראות. מורים הוראות בבתי מדרשות בארץ ישראל. למה? וגם לא היה להם ערים איפה לגור. הם גרו בערים, ערי מקלט, 48 עיר. אז טוב, אז יש בזה גם ברכה. ויהודה ובא לברוח, אמר לו, נו, למה? פחד ממעשה תמר. אמר לו, נו, תעידוך אחיך, למה? כי אתה עמדת ועודת, אתה ועוד הבאת מזה, משמיים גלגלו לך את הדבר הזה, זה לא שאתה אשם. ואמר לו את מה שאמר לו, וברך אותו איזה ברכות, עד כי יבוא שילה. מה זה שילה? שילה זה מלך המשיח, מי שהמחות שלו. ועוד דבר, יש שם מדרש אחר, זה שילה אחיה השילוני. עוד שילה זה לשון שלווה, שלא יהיה עוד חרב. קיבלתי המשה. המשה, ועוד, כתוב שם, יש מדרש, קוראים לו מדרש התימני. כן? לא, מהר, מה זה שילה? שילה זה לימוד המשיח. שכולם יושבים לומדי תורה, והתורה תחזור ללומדיה. זאת אומרת, מי שישלוט, זה יהיה, שאלו, לא ישאלו את ראש העיר, שאלו את מי שיותר לומד תורה. נגיד, רוצים לחלק תקציבים, הולכים לרבי מרן או לאדם הנבטים של גדולי ישראל, הוא חותם על ספר התקציב. בואו תלך פה לזה, כל אדמו"ר והזה שלו, חלק. לא ככה. ולא יקע תמים. זה שכתוב שורש ישי. אז זה בעזרת השם יהיה כמה שיותר בקרוב. עוד דבר, כתוב, ואני שנותן ליוסף, מה הוא נותן לו? ואני נתתי לך. עכשיו הגחתם לאמורי. הרבה וקשתי, זה למדנו קודם. ולמה? נתנו מתנה. את מה? את שכם. שכם זה מקום קשה. אומרים, מחבלים היום בשכם, נכון? אנחנו צריכים לבכות, הקבר של יוסף הצדיק בשכם. כמה שהם רוצים לפגוע, פוגעים בקבר של יוסף הצדיק. הוא סובל, הוא את חוליינו נסע. כל העוונות שלנו, לוקח על עצמו. אז זה, מה נעשה? אז עכשיו יוסף הצדיק קיבל את שכם. ובשכם כתוב ששם נקרא המדינה, שם נחלקה מלכות ישראל, מקום הכי קשה. למה? כי כתוב, אומר רמב"ם במורה נבוכים, שארץ ישראל כולה טהורה. רק יש בה דוגמאות.
בית המקדש, בית קודש הקודשים כנגד ירושלים, כל מקום יש לו מגדיל. יש לנו מורה נבוכים על זה הרבה. זאת אומרת, יש מקום של קדושה, 10 קדושות התקדשה ארץ ישראל. אז יש מ... כל ארץ ישראל, מתי הרחומה, אז אתה הולך לירושלים, ירושלים גם מחולקת, ואתה בא לבית המקדש, גם יש 3 חלוקות, קודש הקודשים, שזה העשירי. שזה שם המקום, שם השראת שכינה. אז עכשיו, אז מה רצינו לומר? אז ככה, הכל קדוש, הכל כמו שצריך. בשכם, זה מקום שזה נקרא ערוות הארץ כלפי ארץ ישראל. זה מקום קשה. אבל המקום הזה הוא קדוש מאוד, הוא צריך תיקון. ולכן, זה כמו משקל. או שהם מציקים לנו, או שאנחנו נשלוט עליהם. זה תלוי בקדושה שלנו. כמה שאנחנו שומרים תורה ומצוות בקדושה, אנחנו יכולים להכניע אותם. אתה זוכר פעם היו אוטובוסים פה משער השכם? למה שער השכם? היו אוטובוסים משכם, שם יש תחנה מרכזית של הערבים. נוסעים לחברון, לשכם, תראו ילדים. שם היו נוסעים לשכם. אז זהו, אז זה... אבל מה נעשה עם בעוונות? יש יותר מדי באוויר אינטרנט ושטויות. אז אין גישה לשכם. אבל יוסף הצדיק קיבל את שכם. ולכן, מה הוא לקח אותו יעקב? אבינו בחרבי? וקשתי. אומר המקלוס, וצלותי, זאת אומרת, לפעמים התפילה עושה את הפירות. התפילה עושה יותר מהקשת. התפילה עושה יותר מהחרב. קשת פה על הסבא, עליו השלום, סלמן, סבא שלו. שכמה שאבא מספר עליו, זה... לא חושב סיפורי מופתים של דם הברך את זה, וזה קרה לו ככה, או את זה. זה הרוויח אותו פייס. ההפך, מה מישהו הרוויח אותו פייס מהמשפחה? המשפחה הקרובה שלו. הוא אמר, חבל שהרוויח אותו פייס, הרסת לו את החיים, אבל היה עדיף שהיה נפטר מאוד. באמת ככה ככה, מסכן, הוא לקח חודש חודשיים. אז הוא אומר, כסף לפעמים הורס את האנשים. גם כסף של אנשים מסכנים, הוא אומר, שם שם מקום נרקומנים וזה, ואתה לוקח את הכסף שלהם. אוי ואבוי, זה לא כדאי. אבל מה העיקר אצלו היה? התפילה. אתה רואה שהתפילות עושות פירות. תפילה, אדם שמתפלל, וזה עושה פירות. תפילה לאבא, שפעם בקבר רבי עקיבא, הם ישבו שם, הם היו בדרך לנסוע לירושלים כבר. ועברו, ואתה יודע, רבי עקיבא יש לו שם כיפה כזאת כחולה, אז מהכביש רואים את זה. אדם ככה, אבל לא ישנו כל הלילה, היינו במירון, למדנו כל הלילה. כשבאים לקברות צדיקים זה לא מנשקים את הקבר, קוראים 3 פרקים, עושים סעודה בחוץ, אין דבר כזה. באים, ושומעים, לומדים, לומדים לילה שלם, בלי לשתות, לא מעניין אותם, לא שתייה, לא אוכל, את כל התורה. באים לקבר רשב"י, זה זוהר, אחרי זה תפילות, ובכיות, סניגוריה לעם ישראל, דברי רבי שמעון. אז חזרו, עולה 2 יומיים, אז חוזרים דרך הבקעה, רק משך, דרך טבריה. אז בטעות, אמר ככה, מסתכל מאחרונו, אומר לו, הנה רבי עקיבא. אמר, מה? רבי עקיבא פה? עולים לרבי עקיבא. אמר, חבל שאמרתי, יואו, שרוכים. כל רבי עקיבא, יש לו שם עוד 4 שעות. ולומדים אותי עוד רבי עקיבא, ומשניות. ואז תוך כדי הלימוד, רואים בינו מגיעים 4 מיראז'ים של הצבא, ובאים אולם עוד איזה 5-6 מטוסים. כולם, בקרב מעל הכנרת. הוא אומר, עכשיו זה מחזה יפה, נכון? אתה נמצא שם, זה... הוא אומר, סוף הצורך, לא להסתכל. כמו סתם נמצאים פה. ממשיכים להתפלל, ולהגיד סניגוריה, ולבכות, וסליחות. וזה, אחרי זה הלכו, ורואים, אבא אמר לי, הוא ראה בעיניים שלו, טוסים, נפלו לים. עולים לזה, פותחים את הרדיו, שומעים ש4 מטוסים סורים נפלו. אז זה, מה זה? חרבי וקשתי. מה זה חרבי וקשתי? צלותי ובאותי. תפילות. אני שמעתי כמה סיפורים שערכו ועשו תפילות פה ושם, כל מיני דברים שלא היו מובנים בשכל. אבל על ידי תפילה. כשקורה משהו, צריך להתפלל. ואם אדם נמצא בצרה, הוא לא יודע מה לעשות. הוא לא אומר, חתם סופר, צריך להתפלל. אין, עשית את כל ההשתדלות, אין מה לעשות, תתפלל. היה פעם מזמן כתב סופר, הגיע יהודי אחד, הלילו עליו עלילה, שהוא פגע, הוא הרג. שמו אצלו את האקדח בבית, לא יודע איזה סיפור.
הביאו את השוטרים לבית שלו, ניסו מה שכל השתדלנויות, רק כתב סופר הביתה, שלחו ושוחד, והם הביאו מיליונים, שילמו, והוכיחו, ומשפטים, מה לא? הגיע בשעה 4 בבוקר, ב-8 בבוקר יש את הדיון. 4 בבוקר הגיע בא לישון, בא לו אבא שלו בחלום, הוא בא בעקיץ. הוא אומר לו, תקום, הולכים לתלות יהודים אחר, אתה הולך לישון? הוא אומר, מה נעשה? עשינו הכל. התחיל לצוף לו ביידיש דווינן, צריך להתפלל. גמרת את הכל, נשאר הכל ההשתדלות, מה אתה עושה עכשיו? רק תתפלל. תתפלל בזה. הוא באמת קם והתפלל, התחיל לפקוט, להתפלל, להתפלל, להתפלל. בבוקר מצאו את היה באמת את הרוצה, מצאו הכל התהפך. אז ככה זה, שהולכים להתפלל, מהפכים את זרזים. זה רחמים. היום, מה נעשה? היום בעוונות. אנשים אוהבים ברכות, אוהבים סגולות. שכחנו מהעיקר, העיקר זה סדרתי ובאותי, זה חרבי וקשתי. וזה מה שאפיין את הסבא. ועוד דבר אפיין אותו, והיו ימי ישראל. הוא היה באמת איש שלא בזבז ולא רגע אחד. אבא אומר לי, בחתונה שלו, נגמר 7 ברכות, והיו שם כל הרבנים הגדולים. הוא גמר, הלך לחדר, זה בחופה, נגמר החופה, הוא מזל טוב, חליף את הבגדים בגדי שבת, לבש את הבגדי יום חול, ויושב ללמוד. נגמר. היה מוזיקה, היה... היה מוזיקה, שצרת, ראיתי אותו. אבל הוא גמר, פרש. פרש אחרי זה, מי שהביא מתנות, שלח לו את המעטפות בחזרה הביתה. אין מתנות, אין דבר כזה. פעם אחת היה אברך אחד בבית חולים, שקורתי לכם צבא וחזרת. האוטו הולך הלוך חזור. אמרו לו, מה אתה עושה פה? אמרו לו, רב, לא תצטרך ברכה, בן שלו שמערכים עושה ניתוח. אמרו לו, אז... תביא את הגמרא, מקום בכולל, תשב פה, תלמד. אמרו לו, אני לא יכול ללמוד גמרא, אני לא יכול להתרכז. אמרו לו, אז תיקח ספר תהילים, תגיד פה תהילים, מה אתה הולך הלוך חזור? אמרו לו, אני אגיד לרב את האמת, אני כזה משוגע, אפילו לקרוא אני לא יכול, אני בלחץ. אמרו לו, אני מבין אותך, אבל כשאתה הולך הלוך חזור, תגיד א', ב', ג', ד', אין כזה דבר שאדם סתם מבטל סורב זמן. הזמן של היהודי הוא יקר. החיים שלנו זה זמן. אין צריך לנצל את הזמן. אנחנו ניקח מהצדיק הזה, עוד ימי השבועים מתגברים עלינו, בעזרת השם בשבוע הבא, שנתחזק כמה שיותר בתורה, להוסיף תורה, כי זה התיקון הכי גדול. כמה שהוסיפו יותר תורה, פחות סיגופים, ויותר שלום ושלווה. תחזור עליכם, ועלינו, זה לא טוב מאוד, תזכה לגאולה שלמה מורה וימינו אמן. אמן, אנחנו נשאר מהתחזור. תודה רבה, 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 תודה רבה